שלום לכולם, זה שוב פעם אני בשיעור גיטרה. והיום אני הולך ללמד אתכם עוד שיר של מטאליקה. Welcome, welcome home. זה רגיל, זה הריף. בהתחלה. אפשר גם לצבות את המיתרים בצורה כזאת. כן, אני קצת מרושל בזה, אבל זה לא נורא. כי השיעורים שלנו הולכים להיות כיפים. סליחה על המצלמה הזאת. זה הטלפון שלי. Samsung Galaxy A7 2018. אז קודם כל לאט. נתחיל מהגרסה הקלה. לאט. ועכשיו הגרסה היותר קשה. אתם רואים, גם אני לא הצלחתי כמעט. תודה לכולם.